ברוכים הבאים כולם לטקס פתיחת אירועי שבוע השפה הערבית ברכבת הקלה. אנחנו ננקול 160 אלף שחס ביום וסועד בקדמת כל הג'ומור. اللغة العربية كسم من حياته بالكفار ونحن سعيدين بتخطفل هذا الأسبوع المميز مع المسفرين. שבוע השפה הערבית זה דוגמה נהדרת להנחחה של שפה בעיר, במקום, להכרה. כי אין דבר כמו שפה לחבר בין אנשים, לגרום להבנה. הרכבת הקלה שיכולה להיות בעצם השלד הסובלני של העיר. יהודים וערבים וארמנים ונוצרים ותיירים והכל צבעים וגוונים. 160 אלף איש מכל התרבויות וכל הזהויות וכמעט תמיד מסתדרים מצוין אחד עם השני. באמת באתי כדי לברך על היוזמה הזאת, סיטי פאס, שהיום אני יכולה להגיד משמשים קטר, לא רק ברכבת עצמה, אבל קטר בירושלים, כיוזמה וקידום פרויקט להבנה, קירוב לבבות, סובלנות הדדית בין כל האוכלוסיות. אנחנו מעניקים שירות לכולם, ואני מקווה שביחד נוכל להמשיך ולעשות עוד טוב לירושלים. תודה רבה. Bye-bye.